חודש חודשיים מתרגלים לגרמנית ומתחילים להעריך את התרבות את החשמלית שמגיעה אליך פונקט על הדקה למה לא ברלין בעצם? למה לא ברלין? זו כבר מזמן עיר ישראלית אפשר לדבר עברית שם בקולי קולות עם הד של יידיש שחוזר מהקירות בסדרה הרחבה רוחות שינוי ואהבה ומתוך האדמה כל דמי אחיך מספרים לך לך